רבי עקיבא. אני חייב להגיד לך את האמת, ואני שמח שאתה בא, כי אתה מומחה לאנשים האלה, גם לרבי עקיבא וגם לרבי ישמעאל, שאתה מעמיד אותו מן הצד השני, ואולי תכף נדבר על זה. אבל רבי עקיבא, אתה יודע, הוא איש באמת, ואהבת לרעך כמוך, בני עקיבא קרואים על שמו, אבל מצד שני, יש בו משהו מאוד מאוד קשה. אתה יודע, יש את הסיפור התלמודי של מותו של רבי עקיבא, שרבי עקיבא נתפס על ידי השלטון הרומי, מספר התלמוד, והיו סורקים את בשרו במסרקות של ברזל, זאת אומרת, מענים אותו למוות, והוא קורא קריאת שמעה ושמח וצוחק, וצוחק. הוא אומר, ואהבת את אדוני אלוהיך בכל לבבך, בכל נפשך, ובכל מאודיך, והוא שמח. זאת אומרת, שואל אותו הרומי, טורנוס רופוס, שזה השם של הרומאי השליט אז, שואל אותו, מה, אתה עוד משוגע, או מה קורה איתך? אז הוא אומר שכל חייו, הוא חיכה לרגע שהוא יוכל להביע את אהבתו לאל באמצעות מותו בעצם, באמצעות העינויים. וזה קשה לי, כי זה לקח את הסיפור של האהבה של רבי עקיבא למקום פנאטי, למקום, אתה יודע, שיש היום, היום אנחנו קוראים להם פונדמנטליסטים, שהידים, איסלאם קיצוני, ככה אנחנו קוראים לאנשים מהסוג הזה. ואני לא מבין איך זה מסתדר. אני איתך, אבל בוא נסביר. אוקיי. אתה הבאת אותנו למקום אחרי מותו של עקיבא, כשמספרים סיפורים 100 שנה, 200 שנה אחרי מותו. מה שדיברנו על עכשיו זה ציטטות שלו עצמו, שיוחסו לו. יש נוסחאות שונות בתלמוד הבבלי, תלמוד הירושלמי, אותו סיפור. אז למשל, הסיפור בירושלמי לא אומר, כל ימי הצטערתי על הפסוק ואהבת את אדוניך בכל נפשך, מתי יבוא לידי ואקיימנו, מה שדוחה אותך. הירושלמי אומר, כל ימי הרהרתי אם אני אוכל לקיים אותו. זאת אומרת, אם הוא יעמוד בניסיון. אם אני אעמוד בזה, וזה סיפור לגמרי. וזה משהו, למה מספרים סיפור כזה על אדם כזה גדול? גם להגיד לאחרים, אם אתה מרגיש שאתה לא חזק כל כך, גם גדולים ממך לא היו בטוחים שהאמונה עד כדי כך, אהבה עד כדי כך. לא, אז, אבל כן. זה לא מקרה שסיפרו את הסיפור הזה של רבי עקיבא, על רבי עקיבא. אתה יודע, יש גם מסורות שהוא היה קשור למרד נגד הרומאים, ושלח, ואחת הסיבות לכך שיש כאלה שטוענים ש24,000 מתלמידיו מתו בתקופה הזו, פשוט כי הרומאים חיסלו אותה. זאת אומרת, יש עקבות לכך שהוא גם היה פנאטי וקנאי מבחינה לאומית, הוא היה מתאבד, היה טיפוס מתאבד כזה. כי החיים לא היו עכשיו אני כבר לא איתך. אוקיי, בסדר. כן, לגמרי לא. מה? מה שניסיתי לטעון הוא שמקור אחד, התלמוד הבבלי מקצין בדמות, ואילו הירושלמי הרבה יותר מתון. אז לפי התלמוד הירושלמי הקרוב יותר לדמות, אז הוא לא עד כדי כך פנאט כמו שאתה... אני רואה אותו לגמרי אחר ממך, ואולי מודרני מדי ולא פונדמנטליסט. למה? יש הסיפור המפורסם במקורות הקדומים, שנחרקים אם יש לשניים שהולכים במדבר וביד אחד מהם קד של מים, האם כדאי להם להתחרק ושניהם ימותו? או שמי שיש לו המים ישתה אותו והוא יחיה ואילו השני ימות. זו שאלה אתית, דילמה. חשובה מאוד. אומר בן פטורה, ישתו שניהם. זאת אומרת, חכם אחד אומר שהם יחלקו במים, בדיוק כך. למרות ששניהם ימותו. בדיוק. רבי עקיבא אומר, התורה אומרת, וחי אחיך עמך, כמו ואהבת לך, כמוך, שהוא צריך לחיות עמך, אבל חייך קודמים לחיי חברך. אהבת לך כמוך. אני אדם, הכל אהבה מתחיל בי, החיים שלי הם אני קרוב אצל עצמי. יש משהו מאוד מודרני בזה. זאת אומרת שאני קרוב אצל עצמי, ולכן עבורי, לא באופן אוניברסלי, כאשר אני מתעסק עם עצמי, החיים שלי יותר חשובים מחיים של אדם אחר. כן, וזה מתבטא גם בדבר מפתיע.
שאתה מעלה את השאלה הזאת, לפחות כך הגיע אליי, איך מי שאמר ואהבת לרעך כמוך, טוען שמותר להתגרש מאשתך כל כך רמה, אם מצאת יפה ממנה. שזה הוא אומר את זה במסרת גיטין, אפילו בניגוד לדעת כל החכמים. בית שמאי אומרים, רק אם מצאת בו דבר ערווה. מישהו שאשתו בוגדת בו, משהו כזה. בית הלל אומרים, היא עושה דברים שמקפיצים אותך. מרגיזה. ואילו רבי עקיבא כל כך רגיש לחיבור בפרשה שלו בין אל תשנא את אחיך בלבביך ואהבת לרעך כמוך, שהתחושות שלך הן חשובות, והוא מקדש אותה. זאת אומרת, הוא אומר באדם, אם הוא רואה אישה שמוצאת חן בעיניו יותר מאשר אשתו, הוא יכול לגרש את אשתו. יכול, אני לא יודע אם הוא ממליץ, בדיוק. אבל החיים הזה שהאדם לא ישנא חברו בלבבו, שאתה תהיה אמיתי, זה לא פונדמנטליזם. רחוק. תראה, אבל עובדה, אתה בעצמך ציינת את זה, יש לך אחד מהספרים שלך, זה תורה לכל באי עולם. זה ספר שאתה כותב על רבי ישמעאל, בין תקופתו של רבי עקיבא והאסכולה שלו. שבעצם אתה עושה פה איזושהי המשך של אחד מהאנשים הגדולים של המאה ה-20 ביהדות, אברהם יהושע אשל, שבעצם טען שהיו בתקופה ההיא מחנות, שתי מחנות, רבי עקיבא ורבי ישמעאל, שרבי עקיבא בעצם היה החדשן, המורד, פורץ הדרך, הנועז, ואילו רבי ישמעאל היה יותר שמרן, יותר מקדש את המסורת שהוא קיבל מאבותיו, זה מצד אחד, ומצד שני, רבי ישמעאל היה יותר פתוח לכל באי עולם, כפי שקראת על זה בכותרת. זאת אומרת, הוא רואה בעם היהודי משהו שהרבה יותר פתוח לסביבה שלו, לכל הגויים, ואילו רבי עקיבא הוא יותר לאומן, הוא יותר מכונס בגדרות של עם ישראל. אתה ציינת את זה כבר. כן, בואו נפרט את זה קצת. רבי עקיבא אמר מפורש, כל אדם, או לפחות אדם הראשון, ואולי כל אדם נברא בצלם אלוהים. אבל עם ישראל מכונה בנים לאלוהים. זאת אומרת, זה צלם פלוס. צלם פלוס, לא זה בלבד, אבל כמו שכל בן ירש את מקצוע אביו בעת העתיקה, עם ישראל קיבל את כלי העבודה של הקדוש ברוך הוא מים, התורה. התורה שבו נברא העולם, יש כאן אמונה שהתורה הזאת, המילים, האותיות, יש בהם עוצמות. זה רבי עקיבא. זה רבי עקיבא. ואילו רבי ישמעאל רואה יותר, רבי ישמעאל עצמו היה כהן, רואה את עצמו כמשרת את האל. יש כאן עניין של ריחוק וקרבה. רבי ישמעאל, למשל, הפסוק, זה אלי וענווהו. בשירת הים. זה האל שלי ואני ארומם אותו, אגדר אותו. רבי ישמעאל אומר, איך אפשר? איך אפשר להוסיף משהו לאל? אלא אני אמלא אחרי מצוותיו בצורה יפה. תגיד, היהדות הרבנית בת ימינו, מה היא, רבי עקיבא או רבי ישמעאל? למה היא שייכת? לאיזה מחנה? התקלת אותי. למה? הבאת אותי למאה ה-21, ואני במאה השנייה השלישית. אתה רואה? אני חושב שככל דור יש לנו כאלה וכאלה. וזה לא עניין של שומנות או רפורמיזם. אני אומר, יש כאן פוזה מסוימת. יש כאן איך אני צריך להתנהג כאדם דתי. אז למשל, רבי ישמעאל אומר בפרקי אבות, הוא אומר, הווה קל ראש. קל ראש. לראש, קל ראש, כך בכתבי היד. קל ראש. תהיה קלים, אל תהיה כבד. אל תהיה כבד, והרי מקבל כל אדם בשמחה. מה יכול להיות יפה יותר מזה? ופתוח, מה אומר רבי עקיבא? גיבור אהבה? הוא אומר, שחוק וקלות ראש מביאים אדם למחוזות לא רצויים. אז אותו אדם שדוגל באהבה וקרבה לאל, דווקא בין אדם לחברו, הוא רוצה קצת, כמו בצבא, דיסטנס. ואילו רבי ישמעאל רוצה שמחה. איך תסביר את זה? אז אני חושב, כאן רצית להסביר. לא, אני פשוט נזכרתי מהסיפור של רבי עקיבא, שמספרים על היחסי הזוגיות שלו עם רחל, ביתו של כלבה סבוע,
שהיא הייתה בת למשפחה הכי עשירה אולי בירושלים, והיא התאהבה ברועה הצנוע והעני, וממש עברה לחיות איתו חיי עוני מחפירים. והקדישה את כל חיים.